Ladies and gentlemen, the time is here. The time is now. All over the world, Paris, Saint-Germain, everyone on holiday, put your drinks in the air. It's time. Sean Rock, can you feel it? Can you feel it? We'll be right back.
אומרים חבר'ה? היה יום מטורף. זה יום? הוא רק התחיל היום הזה חבר'ה. יום מטורף. מה אתה אומר? איך הלבי לקחת אותי אולי לתפוס על בוקר עם מג'יקים? אה? על בוקר עם מג'יקים? ארוחת בוקר של ארומה. סתן הלחם, תבריאו את זה. ארוחת בוקר של ארומה ככה לפתוח את היום. ונתן לנו אנרגיות. ואיך שסיימנו את הארוחה? כל הכבוד. הסימפוניה היפה של הים. חבר'ה. השחל הם נכבדו איך שסיימנו את הארוחת בוקר. אז ככה הספורט הדייג בעיצומו, חבר'ה לצאת לים, יש דגים בים, רק צריך ללכת על מה שיש, לא על מה שאין, ולהיות בחברה המתאימה ובחברה הטובה. והכי חשוב להיות קשוב לטבע. נכון, קשוב לטבע. אם אתה מקשיב לטבע, אתה גם תופס דגים וגם נהנה וגם שומר על הים ושומר על הדגים לדור העתיד. טל, עמוס, תודה רבה על הפרגון. אנחנו